everyone, I'm Adi Tufik, back here with you with our next video of NAF series of virtual tours. This time, we're visiting the unrecognized Bedouin villages in the Negev with our very own Sultan Abu Abed, the director of Shetil Be'er Sheva. Join us. בוקר טוב, סולטן. אהלן, בוקר טוב, אהלן וסהלן. תודה רבה שאתה מארח אותנו פה בלקיה, אצלך בבית. בשמחה, אני מאוד שמח שאתם פה היום כדי קצת ללמוד על הסוגיה של הכפרים הלא מוכרים ושל הבדואים ומה אנחנו עושים כקרן חדשה וכשתיל. לפני שאנחנו מתחילים, תציג את עצמך לצופים, לכולם. כן, אז אני סולטן אבו עבייד, אני תושב לקיה, נשוי ואב לשבעה ילדים. אני הרבה מאוד שנים פעיל בסוגיה של הבדואים. והיום אני מנהל את הסניף של שתיל בבאר שבע, ולכן אנחנו פה. אז כשאנחנו בעצם מדברים על הכפרים הלא מוכרים בנגב, אנחנו בעצם צריכים לשמוע קצת היסטוריה, מה הסיפור, איך הכל התחיל בעצם. קודם כל, אנחנו מדובר על הבדואים שחיו בנגב מאות בשנים עוד לפני קום המדינה. הם היו בגדול השליטים של השטח. אז עד להקמת מדינת ישראל, עד ל-48, חיו במרחב הזה כ-120 אלף בדואים. עם קום המדינה ועם המלחמה, הרבה מאוד מהבדואים יצאו את הארץ ונשארו רק כמעט 10% של הבדואים. והפכו להיות אזרחים של מדינת ישראל. שהמדינה בגדול החליטה לרכז אותם באזור שנקרא אזור הסייג. זה אזור כאילו סגור. שמתחיל ברהט, באר שבע, דימונה, ערד. זה פחות או יותר המרחב שבו רכזו את כל הבדואים. אז עד 1966 הבדואים חיים תחת שלטון צבאי. מה קורה אחר כך? המצב הכלכלי והמצב החברתי והמצב הפוליטי השתנה. אז בעצם בגדול הרבה מאוד מהבדואים עברו לגור בפחונים במקום אוהלים. בעצם המדינה ראתה שלאט לאט הבדואים שבתפיסה שלה היו ניידים, היו נוודים, הפכו להיות כפרים. ואז המדינה באה ברעיון, נקים לבדואים יישוב אחד, נרכז את כולם ביישוב הזה, מדובר בסוף שנות ה-60. אחר כך הוסיפו עוד 4 יישובים, רהט, לקיה, חורה וכסייף. ואלה שנקראים כפרים מוכרים. המדינה בעצם תכננה להיכנס את כל הבדואים לתוך את היישובים האלה. וכך בעצם לאורך שנות ה-80, שנות ה-90, שנות ה-2000, בעצם מי שנכנס ליישובים האלה זה רק בגדול התושבים שבאו מהנגב המערבי ואיבדו את הקרקע שלהם. שאר התושבים, בעצם אלה שחיו היסטורית לפני קום המדינה והמשיכו להישאר באזור הסייג, הם לא באו לכפרים האלה. הם רצו להישאר ביישובים שלהם. בכפרים שלהם, על הקרקע שלהם ההיסטורית, ולשמור על הצביון של החיים שלהם, ובעיקר, בעיקר, לשמור על הקרקע. כי אנשים לא רצו לאבד את הבעלות שלהם על הקרקע, ולכן המדינה לא מוכנה להכיר ביישובים האלה. לא מים, לא חשמל, לא כבישים, לא שלטון מקומי. אז לגור בכפר לא מוכר, מעבר לעניין של התשתיות, חינוך, וכן הלאה, בעצם זה אומר שאין לך בית. הם מבחינת המדינה אוכלוסייה שקופה. ומה שהבדואים בגדול בנו לאורך השנים, זה נחשב לבתים לא לגיטימיים. ולכן יש הרבה הריסות בתים, ובשנים האחרונות הפך להיות ממש ממש קשה, שההחלטה הייתה להקפיא את היישובים האלה, לא לאפשר להם להתפתח בכלל. כשהמדינה החליטה להקים את לקיה כיישוב, הם קבעו קו כחול. פה אתם רואים את הגבול, אנחנו ככה עכשיו נוסעים עם הגבול של לקיה מהצד המערבי. כאן בעצם מסתיים הקו הכחול של לקיה. אז רואים פה בתים שהם בנויים לפי התכנון ויש כביש, אבל יש פה שכונה, שתכף גם נסתובב ונראה אותם מבפנים, שכונה של פליטים, הייתי אומר, ואתם יכולים לראות באיזה מצב הם חיים. זה החלק הלא מוכר של לקיה? זה חלק קטן מהחלק הלא מוכר של לקיה. הם נחשבים כתושבי לקיה, גם מצביעים למועצה.
אבל הם לא מוכר, הם לא, השכונות האלה, כל הבתים פה ללא רישיון, הם ככה את האיום של הריסה, ובמיוחד, במיוחד, אנשים לא רוצים להמשיך לחיות בתנאים האלה. אנחנו חיים במדינת ישראל, מדינה מפותחת, מתקדמת, וכל זה, ועדיין אנשים חיים במצבים כאלה. אתם רואים פה, למשל, איך אנשים מותחים קווי מים. הנה, צינורות שאנשים מותחים, מביאים מים לעצמם. זה צריך להיות מעל הקרקע, כדי שאנשים יוכלו לטפל בזה כשזה נקרע או יש איזושהי תקלה. וגם אתם יכולים לראות עד כמה זה חם בשמש הקופחת הזאת. זה מגיע לבית חמים, חם. אפילו אי אפשר להתרחץ, כי זה חם יותר מדי. אז זה גם חלק מההתמודדות של האנשים האלה שחיים פה, בכפר לא מוכר. אנחנו נמצאים בעצם פה בין לקיה לבין באר שבע. השטח המישורי הזה באמצע שייך למועצה האזורית בני שמעון. תראי, כל השטח הזה מלא זבל. למה מלא זבל? כי לבדואים אין מועצה אזורית. כל הכפרים הלא מוכרים האלה שאנחנו רואים מסביב, אין מועצה. אז בעצם אין להם תשתיות, אין שירותים מהעירייה. אז בעצם אין להם מישהו שייתן את השירות לתושבים. אז אנשים בעצם זורקים בשטחים הפתוחים, וזה חבל, זה חבל, זה גם עוד פגיעה באיכות הסביבה. זה לא רק איכות הסביבה, זה גם איכות החיים של התושבים. ותוסיפו לזה שלא מאפשרים לכפרים האלה להתפתח. כל יוזמה של עסק או של משהו שאתה רוצה לפתח בכפרים האלה, אי אפשר. עכשיו אנחנו נכנסים לזרנוג, אתם רואים מצד שמאל, יש פה קרוונים. כן. אז הבית ספר נמצא בקרוונים, כל הבית ספר. זה הבית ספר חדש, תיכון. יש פה יישוב שהוא בערך כ-5,000 תושבים, שנמצא תחת איום של עקירה, כי הממשלה רוצה להעביר אותו לעיר רהט, לתוך רהט, לתוך העיר רהט. 5,000 תושבים, לעקור אותם מהמקום שלהם. אז אנחנו עכשיו באחד הבתים של אחת המשפחות משבט אבו גווידר. אני רוצה שתכירי את פאטמה. היי, אהלן פאטמה, אסמי עדי. היא גם תסביר לנו על החיים בכפר לא מוכר. תפדל. אני אבו גווידר פאטמה, אני נשואה, אימא לארבע ילדים ועובדת כגננת מכפר זרנוק אבו גווידר, שהוא כפר לא מוכר. טוב, אני באה מבחוץ, על פניו זה נראה כאילו יש לכם פה הכל, בית ספר, מרפאה, אבל בעצם מדובר בכפר לא מוכר, אז כל הבתים הלא מוכרים בעצם, הכפרים הלא מוכרים, הבתים עלולים לבוא ולהרוס אותם בכל רגע נתון. כן, איך? זאת אמת. יש לי מזגן, יש לי בית יפה, אבל מי יגיד לי, מי יבטיח לי שמחר לא יבוא להרוס לי את הבית? אני לא יכולה לבנות לבן שלי, הוא בן 20 ורוצה להתחתן. כן. אני לא יכולה. השכן שלי בנה בעמיים לבן שלי והרסו לו. אין לנו תשתית, אין לנו פחי השפעה. בחורף הכל בוץ בחוס. כן. הילדים לא יכולים ללכת לבית הספר. אני שעבדתי גננת, כל הגן בוץ, זה מלוכלך. אי אפשר לעבוד בתנאים כאלו. הסעות כאלו, אוטובוס לא נכנס בכפר, לא נכנס בפנים. במרפאה אצלנו אין כל התרופות, אין. אני, הילדים שלי, היה להם מחלת לב, שלוש מהם. הייתי חייבת כאלו ללכת לבאר שבע או לשגב שלום. הביוב בין הבתים לא נכנס כאלו, אין מקום ללכת בביוב. כן. זה לבד, הכל. ואיך זה גורם לך להרגיש? זה מאכזב. אני תושבת ישראל, ואני כמו איזה תושב אחר. כן. אני משלמת ונותנת המדינה, והילדים שלי כאלה עובדים. למה לא אקבל את הזכויות שלי? למה לא יכירו בנו? למה אנחנו ככה, כאילו מישהו שאין לו זכויות במדבר? מספיק לנו החום. תראי, אני אחותי מתה ממחלת סרטן לפני כמעט שנה.
יש לנו פה עמוד חשמל, שהוא החשמל כאילו מבאר שבע עד דימונה, זה מוביל את החשמל, אבל לנו פה אין חשמל. זה עובר מעליכם, אבל עובר לא בשבילכם. עובר מעלינו, לא בשבילנו, זה כאילו רק מסרטן בו. את... אז מה בעצם את מבקשת לעצמך, לכפר? אני לכפר שלי מבקשת כאילו שיהיה כפר מוכר, שנקבל הזכויות שלנו, כמו כל כפר. אני מתי שסיימתי את הלימודים ביקשתי כאילו מכללה שתהיה אצלנו בדרום. לא דווקא בכפר, אולי בדרום, בו שיהיה להם מצב ותנאים יותר טובים ממה שהיה לנו. אינשאללה. תודה רבה, פאטמה, שהזמנת אותנו אלייך הביתה וסיפרת לנו את הסיפור שלך. הסיפור שלך ממש מעורר השראה. כן, תודה לך. אז בעצם איפה נכנסת הקרן, פעילות של הקרן, הפעילות של שתיל, בעיקר לתוך המאבק הזה של הבדואים? כן, זה קודם כל הקרן החדשה ושתיל נכנסו למאבק הזה מוקדם, כבר בשנות ה-90, בעיקר כשנפתח הסניף של שתיל בבאר שבע. אם לא היה בעצם הקרן החדשה, לא הייתה נכנסת למאבק הזה, יכול להיות שאנחנו היינו עם שבעה יישובים שהמדינה תכננה, ולתוכם דחקו את כל הבדואים לתוך עיירות של סלאמס, של עוני. קרן החדשה בעצם יצרה מצב שבו האוכלוסייה כבר מכירה את הזכויות שלה, יודעת להיאבק על הדברים האלה, יודעת להגיע למקבלי החלטות, יודעת להגיד כן ולא. גם כשכופים עליה ניסיון לכפות על האוכלוסייה פתרונות שלא מקובלים, האוכלוסייה מצליחה בעזרת הקרן ושתיל והארגונים לעמוד על הזכויות שלהם. וזה לדעתי הישג עצום. סולטן, אז בוא תעשה לי רגע סדר. בוא נמפה את זה רגע. מה הסטטוס של המאבק כרגע? היום בעצם יש כפרים מוכרים שהמאבק שלהם זה להתפתח. גם חברתית, גם כלכלית, גם תשתיות, בתי ספר וכן הלאה וכן הלאה. זה הכפרים המוכרים. יש היום 12 יישובים שהם בתהליכי תכנון. ויש עדיין 35 יישובים או כפרים שאנחנו קוראים להם כפרים לא מוכרים, שהמדינה עדיין לא מוכנה להכיר בהם. ולכן המאבק נמשך. אז אנחנו כבר בסוף הסיור, סולטן. קודם כל, תודה רבה, זה היה מרתק מאוד. ועכשיו, לקראת סיום, אני רוצה לשמוע ממך מה אנחנו יכולים לקחת בעצם מהסיור הזה לעתיד. תראי, היום אנחנו היינו בבית של פאטמה. ומה פאטמה בעצם אמרה? פאטמה רצתה שוויון. רצתה השוואת זכויות עם השכנים שלה. כדי שהיא תדע להשתלב וכדי שכולנו נדע להשתלב בתוך המדינה הזאת, להיות, להרגיש חלק שווה בתוך המדינה, יש מקום לשפר את המצב של היישובים הבדואים, וזה על ידי הכרה בכפרים הבלתי מוכרים. בנוסף להכרה, צריך לפתח. לדעתי, זה התקווה שלי, ואני חושב שאנחנו מתקדמים לקראת הדבר הזה, אבל אנחנו צריכים באמת את התמיכה ואת העזרה שהקרן נותנת לנו כשתיל ולארגונים, וגם את העזרה של כל מי שמאמין בשוויון, בדמוקרטיה, בזכויות אדם וכן הלאה.